כשנכנסים למעלה אדומים יש כיכר ומגרש חניה גדול. כשמביטים מערב ורואים את הזריה והבודיס, לכאן, למגרש החניה, מגיעים בכל יום מאות תלמידים ללמוד נהיגה. לא מעט מהם ממזרח ירושלים, כי כאן זה אחד המרכזים. תיסע בתוך מעלה אדומים ותראה 30 רכבי למד לנהיגה, שזה דבר מאוד מבורך בעיניי בתוך העיר. הילדים שלנו לא צריכים לצאת לירושלים. תסתובב סביב ה-30 רכבים, 70%, אתה רואה את התלמידים מלמעלה, מהזריה. ומה הבעיה בזה? אין שום בעיה. אנחנו יכולים גם ללמוד שם, יכולים לשבת שם, גם לא. מוטי ושירן מתמודדים בבחירות למועצת העיר מטעם עוצמה יהודית. שירן היא אחת המנהלות שקבוצת הוואטסאפ מחזירים את הביטחון לעיר. שירן קשורה גם לארגון להבה, וכך נכתב בקבוצה. ערב טוב לכולם. בקרוב נתחיל לפרסם שמות של מורי נהיגה שמביאים את עזריה ומזרח ירושלים לעירנו. מי שכסף מעניין אותו יותר מהעיר שלנו נפגע לו במקום הכי כואב. מורי נהיגה שמתחייבים לא ללמד אותם בעיר שלנו מוזמנים לשלוח לי הודעה ויקבלו פרסום בחינם. לאחר כמה דקות האיום מתממש. השם הראשון, בבקשה לא לסגור אצלם שיעורי נהיגה. אנחנו נעודד תעסוקה עברית בעיר, לתת קודם כל לתושבים. מה זה אומר נעודד? נעודד. עסקים, יש פה נגיד ג'ימבורי או מסעדות או לא יודעת מה, שמעדיפים להסיק מעזריה או מאיסאוויה כי יותר זול להם. קודם כל, המון להסביר מה הם מביאים לנו לעיר. בואו, תיתנו קודם כל לבני העיר שלנו עבודה. איך את עושה את זה? פה נכנסת ההבנה שלהם שהם מכניסים לנו לעיר. תעצור רגע, אני לא רוצה להגיד משהו שהשתמע לא נכון. אוקיי. אני יודעת מה להגיד, אבל אני יודעת איך יוציאו את זה בכתבה. אז תגידי מה, אז אני מאוד נזהרת להגיד את זה. רוצה להמשיך את זה מפה, אני מעדיפה לשתוק. שירן ומוטי חוששים שאולי ייווצר רושם בכתבה שהם גזענים. ובכל זאת, מה שקורה בקבוצה הזאת ובכלל בפעילות שלהם דורש הסבר ולא קטן. מי שיתר את הפעילות הם חברי קבוצת פייק ריפורטר. כבר כמה חודשים עובדיה ביחד עם הבלוק הדמוקרטי אוספים עדויות על מה שמתרחש ברשת. אנחנו עוסקים בניטור וסיכול התארגנויות אלימות ברשתות לפגיעה באנשים. מה שגילינו במעלה אדומים הייתה אחת ההתארגנויות הבוטות והאלימות ביותר שראינו מזה הרבה זמן. קבוצה של מאות אנשים שמתארגנות דרך קבוצת וואטסאפ כדי אקטיבית לנקות את העיר מעלה אדומים מערבים, כולל פעולות של הגעה למעסיקים, פעולות נגד אנשים שמסתובבים בעיר. הנה עוד כמה דוגמאות שמראות כמה הפעילות במעלה אדומים משפיעה. לאחרונה מגיעות אליי המון תלונות על כך מתסלמת לה לאט לאט ובשקט. בעבר כבר גרמנו לביטולי מנויים, לא נותנים יד למי שמעודד התבוללות. בקניון שבמעלה אדומים לא מעט ערבים עובדים ומבלים. גם חלק מהכיתוב והשיווק בערבית, זה עולה בקבוצה לצד ההודעה, כולם להיכנס ולדווח על הדף ולהגיב על כל הפוסטים, שאם הדף לא ירד, יהיה חרם צרכנים. ומישהו מגיב, בלי דיבורים מכריזים מרד על הקניון עד שכל האחברושים מתפנים משם. ומגיב נוסף, גם הדואר מלא באחברושים, שלא ייכנסו לכאן, שילכו לדואר בירושלים או שיפתחו להם באזור אחר. אבל כשבא נגיד בן אדם שזה לא אתם, ואומר, אנחנו רואים מה קורה בקניון וצריך להוציא את האחברושים מפה, ולהביא מדבירים, בסדר? זה, אתם מכירים את היהודי הנצחי? הסרטון שהנאצים עשו על יהודים ב-1940, שהראו חולדות יוצאות מהביוב ואחר כך מרים את היהודים בפולין, זה רטוריקה שרואים בקבוצות שלכם. זה רחוקים שנות אור מהדבר הזה, זה לא קשור. התגובה הזאת ספציפית אני לא מכירה. אין אצלנו גזענות, יש אצלנו אך ורק דאגה לעיר שלנו. הקבוצה נקראת מחזירים את הביטחון לא סתם. וזה סרטון שעלה בקבוצת מחזירים את הביטחון לעיר. טוב, שירן, הנה הכניסה למקום. אנחנו, כמו שאמרתי לך, שדיברנו, אנחנו אפס ערבים במקום פה. לא רוצה לשמוע על הדבר הזה שנקרא ערבי בכלל. לאחר כמה דקות הסרטון נמחק ונכתב כך. בעקבות מילה שנאמרה בסרטון ועל מנת שלא ייפול לידיים עוינות, תכף יעלה סרטון חדש. בסרטון החדש מוצהר שמקבלים תושבים גם מהסביבה. אני רואה נגיד סרטון של מכון כושר שאומר, הנה תראו, לא יהיו אצלנו ערבים.
לא נאמר המילה לא אצלנו ערבי. אין דבר כזה, אף אחד לא אמר שתושבי העיר קודמים לכל. ניסינו לטלפן להירשם למכון הכושר. זה מה שקרה כשערבייה התקשרה. היי שלום, מדברת רניה. רציתי לבדוק אפשרות להירשם למכון. מה שם משפחה? רניה עבד. אני אגיד לך מה, אנחנו פשוט עומדים כרגע על מכסה של 400 איש. כרגע אנחנו לא יכולים לקבל את המצטרפים חדשים. וזה מה שקרה דקות אחר כך כשהטלפון הגיע מיהודיה. אני אשמח להצטרף. זה כעיקרון אפשרי. אני רק אצטרך ממך פרטים של אשרה יש לידך. בעיקרון, אבל יש מקום, נכון? זהו, זה גבולי, אנחנו ממש על הקשקל, אבל בגלל כאילו שאמרת שאת מהקבוצה של מחזירים את הביטחון, וזה באמת חשוב לנו בתור תושבי מעלה אדומים, אז אנחנו נשמח. בעל המכון הכחיש שהוא עומד מאחורי הסרטון, לטענתו הוא מנהל עסק לא פוליטי, ואמר שיש במכון מוסלמים ויהודים. נמאס, נמאס לנו. נמאס לנו. לעבוד, שיגיעו, יעבדו, יסיימו את העבודה שלהם, וזה הכל. שאומרים, אם אתם תעסיקו ערבים או תהיו עם ערבים, אז יהיה לכם, אז נפרסם את זה. אני לא יודעת על מה אתה מדבר. אתם יכולים לקחת את זה על איזה כיוון שאתם רוצים. אין פה שום גזענות. מה? אני אגיד לך למה זה התייפייפות. למה? כי עוד הפעם, כי אם אני, אם שירן רוצה להיכנס עכשיו לאיסאוויה, ומקבלים אותה בבקבוקי תבירה ובאבנים, ואז מוחמד רוצה להיכנס למעלה אדומים, ואוי ואבוי, אם אפילו תרים את גבה כי יגידו שאת גזענית, אז זה התייפייפות. כי אין פה שוויון. צועקים כל הזמן שוויון, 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 איפה השוויון? זה תמיד יפה לשים אצבע מאשימה לצד היהודי שהוא גזען, ועברנו שואה, ואיך אנחנו גזענים, ואיך אנחנו... זה לא מגיע מגזענות, זה מגיע משוויון. אנחנו דורשים שוויון. המטרה היא להלך אימים, לזרוע פחד באנשים. אי אפשר להתעלם מהעובדה שהתופעה הזאת היא תופעה מתרחבת וגדולה, שראינו דברים דומים לה במקומות אחרים, ברמלה לוד, באפולה. גזענות אינה דבר חדש בישראל, אבל בשנים האחרונות אנחנו רואים התפרצויות מאורגנות שלה. הלינץ' בבת ים, במבצע שומר החומות, אחרי שברשתות קראו להמון לצאת לרחובות ולחפש ערבים. בממשלה הקודמת יצאו נגד כניסתו של מנסור אבס לקואליציה. ברשויות המקומיות כבר ראינו בעבר קמפיין באפולה נגד מכירת בתים לערבים. הם אומרים, תקשיב, אנחנו לא גזענים, אבל אנחנו כיהודים לא יכולים להיכנס לשם. אז הטיעון לגבי מה שנקרא גזענות הפוכה, שאנחנו שומעים בעיקר מהימין הקיצוני, זה ממש קשקוש. אף אחד מתושבי מעלה אדומים לא היה רוצה להתחלף עם הפלסטינים תושבי חאן אל אחמר. הזכויות יתר שאזרחים יהודים ישראלים נהנים מהם, לא רק בתוך גבולות הקו הירוק, אלא גם בהתנחלויות, זה הבדל שמיים וארץ מאשר אוכלוסייה פלסטינית. אותה סיירת של מחזירים את הביטחון לעיר עושה סיורים, מחפשת ערבים, בודקים מה הם עושים, מאתרת נערות יהודיות שיש להן קשר עם ערבים כדי להטריע בפניהם על הסכנה או לגרום להן לסיים את הקשר. כשאתה מגיע ואתה רואה סיטואציות שהעיניים שלי ראו, אוקיי? מה? הרי הם אסור להם להסתובב עם הבנות זוג שלהם בכפרים. אז הם מגיעים לכאן איתם. ואני יכולה להגיד לך שראיתי דברים, קיום יחסי מין על האוטו. באחד הוואטסאפים הם מעלים תמונה. אתמול בלילה הסיירת שלנו תפסה עוד זוג ערבי שהגיעו לקיים את אהבתם ברכב בתוך עירנו. הוסבר להם בצורה יפה שאצלנו זה לא המקום. התמונה כאן אומנם מטושטשת, אבל אי שם בכפר כבר זכו לקבל את התמונה המקורית. אנחנו לא יכולים בלעדיהם. אזור התעשייה בלעדיהם משותף. אז מה הפתרון? אין פה קסם. אחרי נגמר העבודה, יש להם שעות עבודה שלהם, הם פה, יש להם שעה שבע. זה צריך להיות העיר שלנו. לפני 3 ימים נתפס סוחר סמים ערבי בכניסה לעיר. מביאים לפה גם את הסמים. המון הטרדות לבחורות נערות. בשבועות האחרונים הסתובבנו עם הסיירת כדי לאתר ערבים בעיר. הצילומים צולמו במצלמה נסתרת. אנחנו לא עושים משהו שהוא לא חוקי, אבל המשטרה לא רואה אותנו כארגון חוקי. אני, יש לי מורי ורבי, שזה בנצי גופשטיין, הוא מייסד לאהבה, אני מתייעצת איתו בהכל. אני רואה לאן הם הולכים, אז הם פה, אני מנה, שרנו אותו. כן, אנחנו נסו לי פה. איפה אתם? הוא סורבחם. סורבחם? סורבחם. אנחנו יכולים לשבת ככה בצורבחם? אני חושבת, תביאו אותנו יותר.
גם הפיגועים במעלה אדומים, איך נאמר, לא תרמו להרגעת השטח, ומיד הוציאו את הפעילים לרחובות. לסלידה, לא נוח לנו. מה הכוונה? כוונה שנגיד ביום הפיגוע, הגענו לפה, לאגם, וראינו פה חבר'ה מהזריה, יושבים כאן. המחבל יצא מהזריה, וזה מציס, זה גורם להצסה. היה פיגוע. תנו לרוחות להירגע. ואני חוזרת ואני צועקת, זה לא גזעני. זה לשמור על הצביון היהודי בעיר הזאת. נגיד בכניסה לעיר יעמוד מגנומטר, כל ערבי שנכנס, בודקים אותו, הוא נקי. אין לך בעיה? אם הוא מגיע לפה... לשבת כאן, לעשות... הוא מתקיל אותי. לא, לא יכולה לענות לך. אני מתנצלת בעומק ליבי. כשאני אוכל להיכנס לעזריה או איסאוויה, או אחד מהכפרים שלהם, ולהרגיש שם בנוח, הם יוכלו להיכנס אלינו ולהרגיש פה בנוח. קח את הסיטואציה פה, שים אותה בהרצליה פיתוח, ובוא נראה. אתה חושב שיקבלו אותם בחיבוק? אתה חושב שהם ילכו לבריכה ויראו שהם יותר מ... הכל שם מעורב והכל שם הם יהיו שמחים? ממש לא. קל להפנות אצבע מאשימה לאלה שגרים באמצע שטח עוין, שהסביבה שלנו לא רוצים בקיומנו. אז קל לבוא אלינו באצבע מאשימה ולהגיד, אתם, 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 אתם. תחיה את זה. ואז תבוא ותשאל אותי שאלות ואני אענה לך על הכל מבטיחה. לבסוף אנחנו מנסים להבין לאן כל הדבר הזה הולך. בישראל יש מיליוני ערבים ויהודים, חלק מהערים מעורבות, בחלק יש הפרדה מוחלטת, פחד, גזענות, עימותים אלימים. שאלנו אותה, מה יהיה פה בעתיד הנראה לעין. מה הפתרון? באמת אני שואל. לאן נגיע במדינת ישראל בסוף, בעוד 20-30 שנה? לאן אנחנו הולכים מכאן? לאן אנחנו הולכים מכאן? זו תשובה אמיתית מהלב? כן. יבוא משיח, יסדר הכל. זו התשובה הכי כנה שלי. אנחנו מחכים למשיח. אמת. ועד אז? עד אז יהיה טוב. ששם יתברך בשמיים, עד אז יהיה טוב. לא כל כך טוב. למדנו לחיות את זה והתרגלנו לצערנו. אנחנו סומכים על, על איתמר בן גביר, שיעשה את העבודה שלו בצורה הכי טובה שיש, כמו שהוא עושה היום. ומשם, בעזרת השם. ואם לא יבוא משיח? יבוא. שירן מרזאי מסרה בתגובה. למרות שהכתב ניסה לכוון את כל הכתבה למקום גזעני, הוסבר לו כי אנחנו לא גזענים, אלא רק דורשים שוויון. ביום שאנו נוכל להיכנס לאיסאוויה ולהרגיש שם בטוחים, נשמח מאוד לארח גם אותם אצלנו. הסיירת פועלת אך ורק לפי החוק. המניעים שלנו הם שמירה על תושבי מעלה אדומים. אנחנו לא יכולים לפקח על כל אמירה שנאמרת בקבוצה. ככל שאנחנו רואים אמירות בלתי חוקיות, אנחנו מוחקים וחוסמים אותן. אני לא פוסלת שחלק מהאמירות ששלחתם נכתבו על ידי פרובוקטורים שמנסים להוציא את דיבתנו. נוראה.